היי, אני קוז'ו. עזוב, פלג, פלג עזוב, עזוב. וואו, היי, אני נעמה. וואו, יש לך לסת כל כך חזקה, ואת כל כך קטנה וחומה. ואתה כל כך עדין. גם בנימין אמר. מי זה הבנימין הזה? אז וי, סתם איזה אחד. יאללה, ירחוכית, מתחתנים. הבאתי לנו רב, אב, אב, אב. יו, יו, יו! יוני, לא ידעתי שיש לך זמן לעשות חלטורות. אימאלה, זה הרסר. נעמה, למה את לא מגולחת? שלחתי היום בבוקר, זה פשוט צומח מהר. יאללה, קוז'ו, אתה מוכן? אני בלבדים. שתוק, יא קוקסינל, יוני, חתן אותנו. אם מישהו מתנגד לאיחוד הדוחה הזה, שידבר עכשיו או ישתוק לנצח. אם מישהו מתנגד, אני אציין אותו בתחת. היא כל כך חושנית. קוז'ו, אתה לוקח את החומה לבעל. אני לא יודע, הבטחתי את בתולי לבנימין. אני אוהב אותו כל כך. קוקסינלים, איפה קיבלתי סמטים הומואים כאלה? יוני, אני חושב שאתה טועה. אני בחיים לא טועה, דור האקדמיה חבורה של נקבות קוקסינלים. אפילו לי אין פה מלוכלך כזה. היי, קוז'ו, אני מדבר אליך, עם כמה בנות היית, אה? מה זה בנות? בדיוק, אתה מת על בנימין, למה אתה לא מתחתן איתו, יא בוחש בשוקו, אה? יוני, לא יקרה. נעמה, את חיה בסרט. קוז'ו, מתחנגל! תום את הפה, חתיכת שמן דובון. מילשטיין, קדימה, תחלוף אותו. אה, מילשטיין, אתה מקורקע! אומייגאד. חגיגה, חגיגה, חגיגה! יופי, קוז'ו, עכשיו אין מי שיחתן אותנו. מה תלגי, נעמה? הבאתי את גלאס. סוף סוף מישהו שם לב אליו.